צורני גזירה, צורני נטייה. אני רוצה לעשות חזרה קצרצרה בנושא. יש לנו שני סוגי צורנים. צורן הגזירה הוא למעשה ערך מילוני בפני עצמו. זהו צורן יסוד של המילה, בפועל ובשם העצם. שימו לב, במילה כמו הרגיש, יש לנו למעשה ה' שהיא התחילית בהפעיל, ויוד. במילה רכבת למשל, יש לנו תף, שהיא למעשה חלק מהמשקל של קטלת. רכבת יוצרת לנו שם קיבוצי או אוסף. בימי התוספת I היא למעשה זאת שהופכת את המילה ים לבעל מקצוע. לפיכך היא יוצרת ערך מילוני חדש שמשמעותו בעל מקצוע. לעומת זאת, צורן נטייה הוא אינו יוצר ערך מילוני. למשל בשם העצם הוא הופך את המילה ילד לרבים, אם אנחנו מוסיפים יוד מם. לא משנה לחלוטין את המילה. או ההי בסופה של המילה הופכת את המילה ילד מזכר לנקבה. יש לנו יוד למשל במקרה הזה שיכולה להפוך את המילה בית לשייכות שלי, ביתי. אפשר ביתכם, אם אני מוסיפה כף ומין סופית. סמיכות, מתנת חג, התף הזאת היא איננה משנה את המילה מתנה. היא רק נותנת לי אפשרות לכתוב אותה בצורת סמיכות. או ילדי השכן, היוד, היא תוספת שהופכת את המילה לסמיכות. בפועל, צורן הנטייה יכול לתת לנו זמן, כמו הנון הזאת התחילית, או וו שמשמעותה רבים השלימו, או השלמתן, אנחנו יודעים אז שמדובר בנקבה. בואו נתרגם קצת. תקליטן של הזמרות הצליח, בני הוא תקליטן מעולה. אני מאוד אוהבת את המשחק הזה של המילים, אבל שתי המילים האלה למעשה מייצגות צורנים שונים. תקליטן של הזמרות זה התקליט שלהן. הסיומת הזאת אן איננה מוסיפה דבר וחצי דבר למילה עצמה תקליט. היא רק מוסיפה לנו מידע שמדובר בשייכות, בתקליט שלהן, של הזמרות. לעומת זה בני הוא תקליטן מעולה, אנחנו לא מדברים על תקליט כאן. אנחנו מדברים למעשה עכשיו על בעל מקצוע, על תקליטן. כלומר, הסיומת אן הופכת את תקליטן לבעל מקצוע. זהו צורן גזירה. מפלגתי זכתה בבחירות, וחברי הוא עסקן מפלגתי. מה אתם אומרים? מפלגתי, המפלגה שלי, בניגוד למפלגה שלך, מפלגתך. לעומת זה, בחברי הוא עסקן מפלגתי, אני לא יכולה לומר חברי הוא עסקן מפלגתך. שכן כאן הסיומת היא למעשה הופכת את המילה מפלגה לשם תואר. לכן זהו צורן גזירה. ביתי נמצא בבנימין. כלומר, ביתי, לא ביתכם. אנחנו מדברים כאן על נטייה של שייכות. לעומת זאת, אני אוהבת אוכל ביתי, מדובר בשם תואר. התוספת יוד היא צורן גזירה שהפכה את המילה בית לשם תואר. החדרן ניקה את חדרן של הבנות. החדרן זהו בעל מקצוע. לפיכך הסיומת אן הפכה אותו, את החדר, לבעל מקצוע. לעומת זאת, חדרן של הבנות זה החדר שלהן, בניגוד לחדרו של הבן.
בואו ניקח את שתי המילים האחרונות, חשבונותיו ושאלונים. חשבונותיו, יש לנו תוספת כאן של ו' ות', שהפכו את המילה חשבון לרבים. לפיכך אנחנו מדברים על נטייה. גם התוספת ו' ת', חשבונותיו, כלומר החשבונות שלו, מדובר למעשה בצורה נטייה. במילה שאלונים יש לנו בסיס, יש לנו שאלה, פלוס תוספת של און שהופך את השאלה לאוסף. לפיכך מדובר בצורן גזירה, מדובר בערך מילוני חדש. לעומת זאת, התוספת י' מ' הופכת את השאלון פשוט לרבים, שאלונים. לפיכך אנחנו מדברים כאן על צורן נטייה. אני מקווה שהחזרה הזאת עזרה לכם, ובינתיים להתראות ובהצלחה.